לאחר 129 ימים, הרגע הזה הגיע. לואיס הר ופרננדו הרמן, שנחטפו מביתם בניר יצחק בטבח השבעה באוקטובר, חולצו על ידי לוחמנו בפעולה הירואית משבי החמאס, בעומק הרצועה, בלב העיר רפיח. אני רוצה להגיד לכם שהשחרור של לואיס ופרננדו זה אחד מבצעי החילוץ המוצלחים בתולדות מדינת ישראל. ואני רוצה להגיד לכם, אני כל כך גאה בכם. אני גאה בכם, בשבק, בצהל, עבדתם כמכונה משומנת, ואתם, אתם הלוחמים, אתם פשוט הכי טובים שיש. לפני מספר שבועות החל להגיע המידע על הימצאותם של חטופים במבנה בשכונת שבורה ברפיח. עד להבשלה המודיעינית הספציפית על שני החטופים ומקום הימצאותם המדויק. התוכנית הגיעה לאישור ראש הממשלה שנתן את האישור העקרוני, ואתמול, כאשר הגיעה ההבשלה הסופית עם ידיעת הזהב, ראש הממשלה נתניהו נתן את האור הירוק למערכת הביטחון, והמבצע יצא לדרך. באחת בלילה החל מבצע יד זהב. הכוחות יצאו לדרך, זה קרה במספר שלבים. תחילת תקיפות מהאוויר כנגד גדוד שבורה, מה שגרם לפי דיווחים בתקשורת הערבית, מחשבה שצהל פותח בפעילות קרקעית רחבה נגד הגדוד. בהמשך, לאחר פגיעה במספר מבנים ומחבלים במעטפת הבית, קיבלו הכוחות המיוחדים את האור הירוק לדהור למבנה באמצעות רכבים מיוחדים של יחידת הניוד 5515. הלוחמים מגיעים בחיפוי של שייטת 13 שנמצאת על גבי נמרים, פורקים למבנה במהירות רבה ומטפסים לקומה השנייה עם אמצעים כאלה ואחרים, ואז הרגע הדרמטי מגיע. מחיצה על הדירה מהמרפסת ומקומות נוספים. תוך שניות שלושה מחבלים מחוסלים, החטופים העמומים קמים לעבר הכוחות, ואז הרגע המרגש הבא. לוחמי הימה מוציאים תעודות שוטרי משטרת ישראל ומזדהים בפניהם, באנו לקחת אתכם הביתה. הלוחמים מלבישים את פרננדו ולואיס בשכפצים קרמים וקסדות, עוטפים כל אחד מהם בגופם מכל כיוון, וקדימה לרכבים המיוחדים בדהירה החוצה, בחיפוי אש מסיבית של חטיבת השריון 7 ושייטת 13. קרב אגרסיבי שבמהלכו חוסלו קרוב ל-100 מחבלים, ואין אף נפגע אחד בקרב כוחותינו מאש האויב. אחר דקות הלוחמים יחד עם החטופים מגיעים למנחת הרעי ברצועה ומשם ממריאים ישירות לבית החולים שיבא במרכז הארץ. שעה וחצי מפתיחת האש ומבצע יד זהב מסתיים. פרננדו ולואיס בחיק משפחתם אחר 129 ימים קשים. ההגעה החשאית על היד בשעה שכולם ישנים אפשרה לכוח לייצר מגע עם המחבלים, לחסל אותם ולחלץ את החטופים. ביציאה מהיד נתקע לכוח בהתנגדות קשה ולחימה תוך כדי נסיגה, כאשר הכוח מגונן בגופו על החטופים. אנחנו נמשיך לפעול בכל מקום שנידרש על מנת לחלץ חטופים משבי חמאס. פעלנו הלילה כתף אל כתף יחד עם לוחמי ימ"מ וצה"ל בלב רפיח, וישבנו לביתם את פרננדו מרמן ולואיס הר. הלוחמים שלנו פעלו בגבורה, באומץ לב ומתוך תחושת שליחות עמוקה למען השבתם של החטופים. זוהי משימתנו ואנו נחושים להשלימה. עם הפנים קדימה לעבר היעד הבא. לכן שהפעם לא רק בפעולת הסחה ממוקדת, אותנו צפויים לפעול ברפיח משמעותית לחיסול גדודי הטרור הנותרים בעיר, ואפילו כבר בקרוב. שמעצם הפעולה הזאת נוצר היפוך בחשיבה שלנו וגם בחשיבה של החמאס. כי פתאום חמאס פגיע, חמאס חדיר, אפשר להגיע לכל מקום לעשות כל דבר, וזה נעשה בצורה מאוד מאוד מרשימה. ניתן להניח שהמבצע ההירואי הלילה הוא סנונית ראשונה, ומערכת הביטחון תקבל תיאבון לנסות ולבצע פעולות נוספות. אחר מחלוקת האם יש ביכולת כוחותינו לשחרר חטופים בכוח הזרוע, או שרק עסקה עם חמאס ושחרור מחבלים יביא לחטופים חיים חזרה בבית, כנראה שהלילה קיבלנו את ההוכחה והתשובה לשאלה. כוחותינו, בשיא יכולתם, כגיבורי על, מצליחים לבצע בפעילות יוצאת דופן את מה שרבים חלמו. ושבו בנים לגבולם.